ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. אני באמת שמח להיות כאן, במיוחד בשיעור מיוחד, שכך ארגן אותו ליאור, שכל השיעור הזה הוא מוקדש לרפואת האבא ששון יונה בן האימא, ולילוי נשמת כל נשמות ישראל מאדם הראשון ועד האחרון, ובמיוחד לאלה בפרט, שמצוין כאן מתחת לשידור הזה, שכבר ככה הקדשנו את זה עוד לפני השיעור. קהל קדוש, רגע שפותחים את המדינה כביכול בחזרה, רגע ששוב כביכול מחזירים את רוב המשק לפעילות, רגע אחרי שעברנו שנה שלמה קשה, באותו הנשימה ואותו רגע שאנחנו כביכול חוזרים לחיים, מה שלא כל כך נראה שזה חוזרים כל כך מהר, אם בכלל יש בחירות, צריך לפתוח כדי לבחור ואחרי זה לסגור, אבל הזמן כבר יגיד את שלו. רגע כמו הרגע הזה שאנחנו רואים שנה אחורה עובדות, לא סיפורים, זה הרגע ממש רגע לפני שאנחנו ממש מסיימים את חודש אדר שמרבין בו בשמחה ונכנסים לניסן, ממש חג הגאולה, שבו בעזרת השם בעוד שלושה שבועות פחות טיפה, כבר אנחנו בתוך פסח, פסח שני לתקופה המטורפת הזו של קורונה. זה הרגע שביותר אני אומר ואני בא ואומר טעיתי, כמו הרבה פעמים בחיים שלי. אני בן אדם, אני טועה, אני לא מלאך, יש כאלה שלא טועים. וחשבתי שהקורונה תעשה לנו הרבה יותר טוב. הייתי בשיעור פה דווקא בירושלים, באחד השיעורים הראשונים בתקופת הקורונה. אצל משפחה יקרה שהאח יושב כאן, שחר דר, יש אח של שחר, אורי דרלי. שחר ואורי הזמינו שיעור ביחד, יש להם פה מתחת, תבליני שחר, זה שלהם. וישבתי אצלם בשיעור תורה, ודרשנו לא פעם ולא פעם אצלם בתקופת הקורונה, ואני הייתי בטוח שהקורונה הזאת תעשה טוב לעולם. זאת אומרת, היא תטיב איתנו, היא תשפר אותנו, היא תשנה אותנו, היא תגרום לנו להיות יותר מאוחדים, יותר רחמנים, יותר אנושיים, יותר בני אדם. לצערי, הקורונה עשתה הפוך. לצערי, בזמן הכי גדול שהקדוש ברוך הוא בחן את כולנו, לצערי רובנו, נכשלנו. הפכנו להיות יותר אכזרים, פחות רחמנים, יותר מפולגים, פחות מאוחדים, יותר אכפתים מעצמנו ולא מאחרים, יותר מה יש לי ומה לי ומה בשבילי, וכמה רק אני, ולא אני עם עין שעומד מולי. ודווקא בתקופה הזו שכולם כזה חוזרים לחיים, אני חושב שאנחנו חוזרים לחיים עם הרבה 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 סימני שאלה, מתי שוב אנחנו נהיה נסגרים, ומתי שוב פעם נבין שאנחנו לא בכיוון של אלוקים. בין דתי, בין חרדי, בין חילוני, בין מסורתי, בין מאמין בפחות מאמין. השיעור הזה הוא לכלל עם ישראל. במיוחד בתקופה של צערי, אני אומר את זה ליאור, חרדים כבר לא נראים חרדים, אולי נראים, בטח לא מתנהגים כחרדים. הדתיים כבר לא דתיים, אפילו החילונים כבר לא חילונים. לדעתי אני אומר לכם משהו שהוא, אני אומר את זה בצער גדול, אבל אני מוצא אפילו בציבור הלא יהודי, אנשים שמבינים את מה שמעטים מבינים. אני דרך אגב בא אליכם עכשיו מכמה פגישות שהיו לי היום, אבל אחת הפגישות האחרונות המוזרות, נסעתי לתחנת דלק בהוד השרון, ביילו הוד השרון, ושם תדלקתי את הרכב, שם פגשתי באמצע הדרך את שלומי, שהוא הגיע מחריש, ואני כבר הייתי במרכז הארץ, אז באתי לקראתו כדי שנסע ביחד פה לירושלים, ויש שם בחור בשם סלח, אם אני לא טועה, ערבי, לא נראה ערבי, הוא הבעלים של שטיפת הרכבים בתחנת דלק יילו בהוד השרון. ואתה מדבר איתו, ואתה קודם כל לא מזהה שזה ערבי. שתיים, אתה לא מזהה שום סממן לגוי, או למשהו שהוא לא יהודי, כי הוא מדבר איתך מהתורה, מוסר, ערכים ודרך ארץ. ובסוף אתה יודע שאני לא יהודי. אמרתי, אני יודע.
ואתה יודע שאני חושב כמוך. אמרתי לו, אני מבין. רק אמרתי לו, תסביר לי איך. אומר לי, פשוט. אומר לי, אני יש לי שטיפת רכבים. אני אומר לכם את זה לא ממני. עוד השרון, אם אני לא טועה השם שלו סלח, איש מתוק, נעים ונחמד, לצערי אני אומר את זה, לא לקטרג. אוהב יהודים יותר מאשר אנחנו אוהבים את עצמנו. והוא אומר לי, כולם נפגעו. נוצרים, מוסלמים, דרוזים, יהודים. אנחנו חיים פה במדינה אחת, בעולם אחד. כמו שיש אלוהים אחד, אנחנו חיים פה אחד, כאחד. הוא אומר, אתה יודע, אני אומר את זה לחבר'ה שלי בכפר, הוא אומר, אתם יודעים מי לא נפגע? אלה שלא פגעו במי שאמר והיה עולם. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, שטיפת מכוניות, אנחנו לא עושים דברים שמכיסים את קדוש ברוך הוא, את אללה, אנחנו לא מכיסים. אני עבדתי רגיל כל השנה. אומר, תחנה הדלק מים, אני לא יודע, לא מבין, אני אצלנו בגנור, לא זה. אומר, פה צמיגים, אלה שמחליפים צמיגים, עובדים רגיל. אומר, אתה יודע, מי לא עובדים? אלה ששמה עושים נגד אלוהים. אני עושה לך, על מה אתה מדבר? אומר לי, תראה מי נפגע. אנשים ששם יש ריקודים של גברים ונשים. אנשים שיש להם אולמות שרוקדים במעורב. אנשים שיש להם מקומות שזה דיסקוטקים, ברים, בתי קולנוע, חופים. ערבי אומר לי, רוב אלה שנפגעו בפרנסה שלהם ובמה שהם היו רגילים, זה אנשים שלא משנה באיזה צורה הם חיו, הם עשו נגד אלוהים. וזה קצת לקח אותי לשיעור של היום. אני מקריא לכם שלוש גמרות. אחת קצרה, אחת טיפה יותר ארוכה, ואחת טיפה יותר ארוכה ממנה. בסוף נסכם מה קשורים הגמרות זה לזה, אם בכלל, וניקח מפה מהשיעור הזה מוסר גדול. גמרה ראשונה היא מסכת מגילה דף כוח א', והגמרה אומרת, באו תלמידיו לרבי זרע ואמרו לו, רבנו, במה הארכת ימים? במה הארכת ימים, רבנו? השיב להם רבי זרע, מימיי לא ססתי ולא שמחתי בנפילה של אחר. מעודי, אומר רבי זרע, לא, אני לא שמחתי בתקלת חבריי. לא רק שלא שמחתי, כאב לי שחבר שלי נפל. כאב לי שלחבר שלי נהיה קשה. כאב לי שיצאתי מהבית ולכתי לעשות ברית לבן שלי. וראיתי שכן שלי עומד בחלון. וידעתי שהוא כבר 17 שנה מחכה לילדים ואין לו, כאב לי. הוא אומר, כאב לי לא בזה שמישהו נפל. לא בזה שמישהו מעד. זה ודאי שכאב לי. אומר רבי זרע, במה הארכתי ימים? ודאי לי שהמחנה המשותף לאריכות ימיי. זה שהייתי רואה דמעותיי של עמי, ובוכיה הייתה ליבי. הלב שלי היה בוכה. חיתנתי את הבת שלי, האחרונה, מתוך כמה וכמה, והייתי עובר ורואה אנשים שיש להם שמונה בנות, שני בנים, והייתי מסתכל ואומר, ריבונו של עולם, אני חיתנתי את כולם וזה לא חיתן עוד אחד. כאב לי הלב, התחלתי לבכות. אומרת הגמרא, שאלו תלמידיו את רבי זרע, רבנו, תגיד לי, זה מה, לא שמחת בתקלת חבריך? הוא אומר, כן. אם חס ושלום היה לי קנאי, או אויב, או זר, או רוצה רעתי, גם אם היה הוא נופל וסובל, הייתי בוכה אני. הייתי, היה לי כואב. לא יכלתי לראות בצער של אחר. אחר היה מצטער, הייתי ישר מצטער. מישהו היה צריך מני כהלוואה של כסף, ישר הייתי מחפש, אם אין לי, להביא מישהו שיביא לו. ככה אומר רבי זרע, ככה הייתי. חס שלום, לצייר אותו, לראות יהודי בצער. לא יכולתי. לראות מישהו מצטער, לא יכולתי, אומר. לא יכולתי לראות מישהו מפסיד, מישהו צריך, חסר לו, לא יכולתי, אומר, כאב לי. וראיתי הולך, הייתי עושה אירוע, בר מצווה לבן שלי. ופתאום באמצע בר מצווה הייתי עוצר ובוכה. אמרו לו, על מה היית בוכה? הוא אומר, על כמה ילדים נכנסים לבר מצווה, ואין להם אבא. אני לא עליכם, ירושלים, אורבים שלי. לא עליכם, אני נמצא בהרבה בתי אבלים, אני לא אשכח את הבית אבל הזה שהייתי בו, שנכנסתי לבית אבל, ועל כיסאות, ישב ילד קטן, לפני בר מצווה, ישב על כיסאות, בתל אביב. קראתי ללד הזה, הסיפור היה שיש ילד, אחרי בר מצווה, נפטר אבא שלו,
וזה ילד שקטן לנו בשנה, לפני בר מצווה, רק ההבדל שזה ייכנס לבר מצווה בלי אבא שלו. וישב הילד ואמר לי, מה, אבא שלי גם יבוא לבר מצווה שלי? מה, הוא לא יבוא? אתה יכול לדבר עם אלוהים שגם אבא יבוא לבר מצווה שלי? אומר רבי זרע שהייתי עושה חגיגה ואירוע, הייתי חושב, בוכה לרגע, עוצר. יש אנשים שלא יחגיגו את זה כמוני, כמו הבן שלי. דרך אגב, לכן, מוסר על שולחן ערוך. מוסר על, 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 על ההלכות של המרן הבית יוסף. מוסר על הלכות קידושין. מוסר גדול על אותו מנהג יהודי מבורך, שאנחנו רגע לפני שאנחנו חוגגים, אנחנו שוברים את הכוס. אנחנו כמה רגעים מתאחדים עם הקדוש ברוך הוא, שאין השמחה שלמה בעולמו. מאז חורבן בית המקדש, אין השמחה שלמה, אין שום דבר שלם. רגע לפני שנשמח, אנחנו צריכים שנייה אחת להתאבל על חורבן הבית ושוברים את הכוס, זכר לחורבן בית המקדש. מפה תדע לך, אתה נכנס לאירוע לבר מצווה, לבן שלך עלייה לתורה, שב דקה עם עצמך, תבכה. אבא, הלוואי וכולם יכניסו את הבנים שלהם לעלייה לתורה. שלא יהיה מצב שיכנס ילד ואבא שלו כבר לא איתו. תבכה. אתה עכשיו עושה בר מצווה לבן שלך, אירוע. 120 איש, 100 איש. תבכה שהיו כאלה שלא זכו לעשות אירוע בר מצווה בגלל הקורונה. תבכה שהיו כאלה שלא לא זכה אבא ואמא ללוות את הילד הזה. לא, לא, אין שם אמא, לא זכו. יש בר מצווה, יש אירוע. יש אפילו 400 איש, אבל אמא לא זכתה ללוות את הילד הזה. תבכה. זה יהודי, אומר רבי זרע, על זה ערכתי ימים. מי, מי? כולם פה, עכשיו אנחנו עושים שיעור לרפואת אבא שלי, או... נכון, ססון יונה, בן עדין, בן נעימה. אנחנו כולנו רוצים שתחיה אריכות ימים. אומר רבי זרע, אתם תשאלו אותי איך הארכתי ימים. תשאלו אותי איך הארכתי ימים. הייתי מזיל דמעות, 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 הייתי מזיל. שהייתי רואה שאני יש לי שמחה, שכביכול שלמה, הייתי עושה שהיא לא תהיה שלמה. למה הייתי עושה? כי הייתי מכניס לעצמי את שבירת הכוס. הייתי רואה אחר שהוא לא שמח כמוני. שהוא לא יכול לסמוך כמוני, זהו. שמסכן, הוא חסר, אני כבר לא, אני הייתי, בזה ערכתי ימים. לא ססתי בתקלת חבריי. ושהיו מועדים ונופלים, הייתי, הדמעות היו ממלאות את ליבי, הייתי בוכה עליהם. אתה רואה, אדם צריך עזרה, אתה צריך לעזור לו בכל דרך. אז לפעמים אתה לא יכול לעזור לו כי אין לך, אבל תלבין לו את השיניים. הגדול המלבין שיניו ומשקה וחלב. אתה רואה לפעמים סיטואציה של אנשים שמסכנים, בא לך לפקוד, אתה אומר, איך עשיתי את זה? לפעמים אני חושב על מעשים שאני עשיתי בחיים שלי. אני אומר לכם, אני אומר לעצמי, איך עשיתי את זה? איך הסכמתי לעצמי לעשות את זה בכלל? איך הסכמתי לעצמי להיות שם, להגיד את זה? יש שם ילדים, רבותיי, איפה הלב היהודי שלנו? כל התורה מתחילה בבית, מתחילה, מסתיימת בלמד אותיות לב. רבותיי, מי שאתם רוצים לראות אותו, תבינו, אין לב, אין תורה. אז מה אם יש תורה? תורה בלי לב לא שווה. משה רבנו ניפץ את הלוחות. אמר, אם לא תקיימו את התורה, מי צריך אותה? מה, אני אתן לכם תורה של מה? תורה של חרטה? אני אתן לכם תורה של עגל? לא תהיו בני אדם, לא תקבלו תורה. אין. תדעו לכם, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל המושג של בן אדם בתורה, זה על העם היהודי לכתב בן אדם. על העם היהודי. אנחנו נקראים אדם. אנחנו נקראים אדם. למה אנחנו נקראים אדם? כי אנחנו מיוחדים. ואם אנחנו הבנו את הייחודיות שלנו, אנחנו כבר לא בני אדם. קח את המילה איש, ברבים זה אנשים. קח את המילה גבר, ברבים זה גברים. קח את המילה אישה, ברבים זה נשים. קח את המילה רכב, ברבים זה רכבים. קח את המילה אדם, אין רבים לאדם, אין אדמים. לא תמצא רבים לבן אדם. מה, אדמות? אדמים? אדמה יב. אין רבים באדם. אומר הקדוש ברוך הוא, אדם זה ייחודי. ואם אתה לא בן אדם, אתה פרא אדם. ופרא אדם נאמר עליהם רבים. בהמות, חיות, טורפות, טורפים. זה רבים. אדם זה ייחודי אחד. אין רבים. אז אם אתם כבר בהמות, אתם כבר לא בני אדם. כי אדם זה דבר ייחודי. ברכה לאריכות ימים, לרפואה. סתום את הפה שלך, תפסיק ללכלך על כל העולם. זהו. את כולם השחרת. נראה לי, נראה לך, סתמי את הפה שלך, את ראית?
יש לך עובדות? לא, אבל נראה לי. נראה לי, אין בעיה. תקשיבי, את עוד מעט תראי את הילדים. את מעט תראי את הילדים שלך סובלים מהנראה לי שלך. תמתיני. לא הבנתי, מה פותחת את הפה? מה, עצמך בתקלת חברייך? לא, אבל איך זה הגיוני? 12 שנה הוא היה נשוי לה. חודשיים אחרי, הוא פתאום התחיל לצאת עם זאת מהעבודה שלו, שהיא זה, ופתאום חתונה. לא הבנתי. את חיית איתם שם 12 שנה שראית מה הוא עובר? אני יודע שהוא 12 שנה סבל יום-יום. 12 שנה מרורים סבל. לא, אבל זה נראה לא טוב, הם עבדו במה זה? תגידי, מאיפה? מה, תהיה, מה, את בורא עולם? זה נראה לך? מי את שתגידי זה נראה לי? יש לך עובדה, הוכחה, וגם אם יש לך סתמי, מי ישאל אותך בכלל? אבל זה בני אדם, נהיו חיות. בהמות. מה בהמה אינה מנבלת את פיה? אדם מנבל את פיו. ולכן כבר לא אדם הוא, אלא פרא אדם, אומרת הגמרא. זה כבר לא בן אדם. מי שאל אותך? מישהו שאל אותך? מישהו ביקש את היצע שלך? מה, אתה פרשן לענייני מה? תרנגולים? מה? מה קורה איתנו? ולכן אומרת הגמרא במגילה, כוח א', במה האריך רבי זרע ימים? בזה שלא שמח בתקלת חבריו. לעולם לא שמחתי שראיתי מישהו בצער. אתה רואה מישהו בצער? אף פעם אל תשמח. יותר מזה, תבכה איתו. היום אמרה לי איזה אמא שפגשתי אותה, הילדה שלי בצער. אמרתי לה, מה? בצער, אמרה לי, מככה וככה וככה, עשו לי ככה שיימינג. קראתי לו את הילדה, אמרתי לה, אני... בכיתי. מה, איך אפשר? לפעמים אנחנו לא חושבים. לפעמים אנחנו מוסתים. לפעמים אנחנו נגררים אחרי. לפעמים אנחנו... לא שם את דעתנו במקום, כמה זה חשוב. אחר כך אתה שואל למה אני חולה, למה הוא חולה, למה זה קורה. אתה שמחת שאחרים נפלו. אתה דרכת על אחרים בזמן שרצת לעלות, אתה לא מד... פה אומרת הגמרא, לא ישמח אדם בתקלת חברו ולא בנפילת חברו, אלא יבכה ויצטער שיראה חברו בצער. חבר שלך בצער, תצטער איתו. אתה לא צריך שיעור תורה לרפואת. לא צריך. למה? כי אם חבר שלך בצער ואתה בצער איתו, אם חבר שלך בחוסר ואתה יכול להשלים לו, אם חבר שלך אתה רואה אותו שהוא מסכן ולא זכה כמוך, ואתה ממש בוכה בשבילו, אם אתה כמו רבי זרע, דע לך. לך וסביבך אריכות ימים מובטחת לך. זה. הרב, ערך אותי. מה אתה מתעסק? אני, יש לי קו. איזה יש לך קו? הרב, ערך, יש לי קו, רבנו. איזה קו? איזה, יש לי קו? משהו רציני, רבנו. והרב, מה אתה צריך בכלל לאריכות ימים? ערך אותי, תשים שקלים, ערך אותך. תלמד, מגילה, כוח, א', דה לך סברכה הכי גדולה. תקיים את זה, לא צריך ברכה. אתה מבורך. גמרא שנייה. הגמרא בירושלמי מביאה שם סיפור מדהים. ידוע שיש הבדל בין גשמים לגשמים. יש גשם שהוא נקרא טל ומטר על האדמה. יש גשמי ברכה ויש גשמי קללה. ידוע שארץ ישראל נתברכה בגשמים מבורכים. וידוע שכל העולם נתקללו בשלגים מקפיאים. שתדעו, רוב המקומות שמהם יוצאים הפירות והירקות והלחמים והדברים שבאים מן האדמה טעימים, זה אדמות כמו ארץ ישראל, שאין בה שלג כמעט. מה יש בה? גשם, טל ומטר. כי שלג מה עושה? הורס את האדמה. הוא מקפיא את האדמה, הוא גורם לה להישבר, הוא גורם לה להיסדק, הוא גורם לה לצרות לא קטנות. נכון, זה יפה שלג, זה דבר יפה, זה דבר, זה כיף, אתה עושה מזה זה כמה צורות עם גזר באף, זה דבר יפה ככה שלג, אבל ככה, לדעת, שלג הוא דבר מאוד מאוד בעייתי. בכביש הוא הרבה יותר מסוכן, הוא... לא צריך לפרט לכם בירושלים שיש שלג, אתם סגורים, משתבר שמו, אתם יודעים מה זה שלג. תחשבו מה זה לחיות עם שלג כל החיים, או 8-9 חודשים בשנה. אז ישראל, ארץ ישראל נתברכה בגשמים מבורכים. ולכן משתבר שמו פה, האדמה מבורכת, ארץ זבת חלב ודבש. אבל יש ימים שאין גשם,
והרי ידוע שכל מה שצומח מן האדמה, והחיטה, והכל זה מהגשמים. ובזמן שאין גשם, לפי ההגדרה התורנית, זה נקרא בצורת. זה לא בצורת שיש טיפה גשם, בצורת זה אין גשם. זה אדמה יבשה, אספלד. אין גשם, אין טל. בלילה, תראה, הקדוש ברוך הוא, גם בקיץ. מה זה טל ומטר? מה זה טל ברכה? מה זה טל? טל זה לא גשם. זה אפילו בשיא הקיץ השרב, הקדוש ברוך הוא בלילה מוריד טל על האדמה. הוא מוריד טל והוא מרטיב את האדמה. בבוקר אתה נוגע באדמה, היא רטובה. בלי גשם. טל ומטר, טל וברכה. יש מושגים, לא ניכנס כרגע, אבל הייתה שנה שלא היה גשמים, לא היה טל, לא היה ברכה. ויום אחד כינס רבי, אומר את הגמרא בירושלמי, כינס את כל העיר. ואמר להם, רבותיי, הרי ידוע שגם בפרשה מובה, שיש ברכה וכללה, יש מותר ואסור. אם הקדוש ברוך הוא לא מוריד טל וברכה, לא מוריד גשמי ברכה, אם הקדוש ברוך הוא לא מרטיב ומשקה את האדמה, לא יהיה לנו לשתות, לא יהיה לנו תבועה, לא יהיה לנו ירקות, פירות, כלום מן האדמה. לכן אני מבקש ממכם, מי שחסר במצוות טובות עשה יעשה, ומי שיש בו מצוות לא תעשה יפסיק לעשות. דרשה יפה, נכון? יצאו כל העיר מהדרשה ועשו חושבים מה נעשה, מה לא נעשה. עובר יום, עובר יומיים, עובר שבוע, שבועיים, אין גשמים. שוב אמר להם, עשה כינוס, כינס את כולם. ואמר להם, רבי רבויתי, אני רואה שהשיחה הקודמת לא עזרה. אולי השיחה הזאת תעזור. אם יש פה אנשים שאתם מקפידים עליהם, תמחלו להם. אם יש פה אנשים שככה וככה, תעזרו להם. אם יש פה אנשים שצריכים עזרה, תנו להם. תפתחו את הלב, הקדוש ברוך הוא יפתח את ליבו אלינו. יצאו עבר יום, עבר יומיים, עברו חודש, עברו שבוע, שבועיים. אין גשם בישראל, אין טל ומטר. אין ברכה על האדמה. הגיעו למצב שאין כבר מה לאכול. אין בורות לשתות. מקורות לא היה באותה תקופה. גם לא מי ירושלים ומי חדרה. מה עושים? שוב מתכנסים. אמר להם רבי, אם יש פה אדם שעובר עבירה יפסיק אותה. כי עבירה גוררת עבירה וגוררת עבירה עד שאנחנו כבר עוברים על דעתנו, מלשון עבר, מלשון עובר. זה מעביר אותנו מדעתנו העבירות. ואם יש פה מישהו חסר מצווה, יעשה מצווה ועוד מצווה, ויגרור עוד מצווה, ואז מן השמיים, אז ישתבח שמו, ירדו הגשמים. עבר יום, עבר יומיים, שבוע, שבועיים, אין גשמים. כינס אותם רבי, אומרת הגמרא בירושלמי ובכה. אמר להם, תלכו מלפנים שורת הדין. אם יש בן אדם שפגע בך, חייב לך, עשה לך רע, תעמוד מולו ותסלח לו ותטיב איתו. ואם אנחנו נלך לפנים שורת הדין, הדין אומר, מגיע לי ממנו. ואני אומר, תדעי מה, לא מגיע לי ממך כלום. אומר, הקדוש ברוך הוא, גם אם לא מגיע לכולנו, יגיע לנו מהמקום שלה, מלפנים שורת הדין. עבר יום, יומיים, שבוע, שבועיים. מתכנסים. בכינוס אומר להם רבי, על מה עוד לא דיברנו שיהיה טל ומטר על האדמה? על מה עוד לא דיברנו שתבוא הברכה? פתאום קם מישהו, אמר לו, רבי! אמר לו, כן. אמר לו, רבי, אל חשש, אל תחשוש, רבי. ידוע לי מה סיבת היובש והבצורת בישראל. אני יודע מה הסיבה שאין גשם וברכה. אמר לו, בכבוד, מה הסיבה? אמר לו, יש אדם שיושב בקרן זווית, יש מישהו שיושב בצד השני שלי, וידוע שגרוש מגרושתו, הוא גרוש מהגרושה שלו, הוא היה פעם נשוי התגרש, ואני במו עיניי ראיתי את הגרוש הזה נכנס לגרושתו באמצע הלילה. התחיל לבכות רבי, הרי יש איסור בתורה שגרוש אסור לו להתייחד עם גרושתו, אסור לו. ואסור להם לגור באותה העיר, וחס ושלום גם נפגשים נגיד איזה אירוע משותף, אז אין בעיה להיות ביחד באירוע משותף, רק מה שיש שם המוני, יש עוד אנשים, אין ביניהם מגע, אין איזה חיבה, אין איזה משהו, אין בעיה להחזיר גרושתך, זה מצווה, המחזיר גרושתו, אבל אחרי שאתה מחזיר אותה, תחזור אליה. לא שאתה חוזר אליה, אחרי שאתה מחזיר אותה.
והתחיל לבכות רבי, אוי, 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 כמה הלכות יש בדבר הזה. אוי, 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 ועל כן אומר, אני מבין אני את קודשה בריחו, אני מבין את הקדוש ברוך הוא, שעל חד כזה ודאי שלא יהיו גשמים. שגרוש בא לגרושתו, זאת אומרת, על עניין של נידה, וחס שלום לכל הדבר האסור הזה בינו לבינה, גרוש בא לגרושתו, התחיל לבכות רבי, אמר, אני מבין למה הקדוש ברוך הוא עצר את הברכה מהאדמה. התחיל לבכות אותו בחור, שאל אותו רבי, זה נכון? אמר לו, זה נכון. אמר לו, ואתה יודע שבגללך כל העצירת גשמים הזו? אמר לו, רבי, דע לך שנכנסת עכשיו מהלך שאני אפסיד בו המון. אמר לו, מה תפסיד? בגללך כולנו סובלים. למה ככה? למה ככה? אני חשבתי שאתה תלמיד שלי. אני חשבתי שאתה צדיק. למה ככה? אמר לו, רבינו, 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 כמה דרשות דרשת על הבצורת, ואמרת הרי לפני כמה דרשות, שמי שילך לפני משורת הדין, בזכות זה יבוא גשמים. אומר לו, נו, ומה קשור זה לגרושה שלך? אמר לו, וגרושתי ידוע לכל העיר שגרושתי לכלך עליי, ממציא עליי לשון הרע, הכפשה, הוצאה דיבה, שם רע, לקחה את ממוני, לקחה את ילדיי, גזלה את הכל לקחה, הרסה אותי. כולם יודעים את זה פה בעיר. ואני שנים שתקתי לה, אך לאחר שדרשת ובכית וראיתי את כאבך על העם, כאב לי גם, והלכתי והבאתי את פרנסתי, ונתתי לה שמה תקנה לעצמה בגדים חדשים לחג. בשביל זה נכנסתי אליה. ריחמתי עליה, אמרתי אחרי כל מה שעשתה לי, אמרו לי הילדים שלי, אמא הם בגדים חדשים. הלכתי, הבאתי לה 500 שקל, אמרתי לה, קני בגדים חדשים לחג. התחיל לבכות רבי ואמר על זה שביזו אותך לחינם. ועל זה שאמרו עליך דבר שקר והוציאו שמועה שלא קיימת. ראוי שבזכות מעשיך ובזכות מה שהאשימו אותך שלא היה בידיך, שירדו גשמים בישראל. באותו רגע, הבית כנסת שהיה מואר, נהיה חשוך, התעבו העננים, התאספו כל העננים, וירד גשם על כל ישראל, טל ומטר, שבועות וחודשים. למה? שיהודי יכול ללכת לפני משורת הדין. פגעת בי? דרכת עליי, הרסת אותי, אבל אני מוחה לך. אומרת הגמרא בירושלמי, ראוי שבשביל אדם אחד כזה ייחודי, אדם, אין אדמים, אדם כזה, כל הארץ וכל העולם יתברכו בגשמים בזכות אדם אחד, שהשווה את מידותיו למידות הקדוש ברוך הוא. זה הגמרא השנייה. והגמרא השלישית והאחרונה לשיעור הזה. אומרת הגמרא בגיטין ולבב. הייתה עשירה אחת בירושלים, הכי עשירה. קראו אותה מרתה בת ביתוס. ומרתה בת ביתוס הייתה עשירה הכי גדולה בירושלים. לא הייתה עשירה ממנה. לא ניכנס עכשיו לכמה גמרות שמביאות את זה. אבל הגמרא שם מחלקת גם לתענית, גם ליבמות, גם למדרש רבה ועוד מדרשים, כל העניין על מרתה בת ביתוס זה לא נושא השורה, כשתבינו משהו. אומרת הגמרא, ומרתה בת ביתוס היה לה משרת, היה לה אדם ששירת אותה, ואמרה לו, פלוני, לך לשוק והווה לי, חיטה מובחרת, יש ארבע סוגי חיטה, יש ארבע סוגים של חיטה, של לחם. אמרה, לך תביא לי את המובחר ביותר מהשוק, אני רעבה. אומרת הגמרא, הלך הבחור הזה שעובד אצלה לשוק. חזר אחרי כמה שעות, אמר לה, גברתי, האדונה הנכבדת, מרתה, את החיטה שאת רוצה כבר, עזל מהשוק, אין מהשוק יותר. אמרה לו, טוב, אם כך תחזור ותביא לי חיטה פחותה מזאת, טובה, אבל פחותה מהגבוהה. אומרת הגמרא, הלכה אותו מרתה, לחדרה, והלך זה לשוק. חוזר אחרי שעתיים, אומר לה, גבירתי, אדון נכבד שלי, מרתה בת ביתוס, כשהגעתי כבר לשוק, גם הפחותה הזו עזלה. אמרה, אם כך רהבה אני, תביא לי את הפחותה ממנה. הלך לשוק, בא לשוק, חזר בידיים ריקות, אמר לה, גבירתי, גם הפחותה מהפחותה של הפחותות נגמר. אמרה לו, אם כך תביא לי את הפחותה שבפחותים,
את הפסולת של החיטה, שזה היום, אם אני לא טועה, אם אני לא טועה, זה היום, זה משהו היום יקר בשוק, זה הקמח המלא, הקוסקן, כל הסמין, כן, כל הזה. כן, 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 זה הפסולת של הלכי, תביא לך תביא את הפסולת. הלכה לשוק, הלך לשוק, וחזר ואמר לה, גבירתי, השוק סגור. אמרה לו, מה זה שוק סגור? אמר לו, נשאר חיטה בישראל, אין מה לאכול יותר בשוק. עד שהגעתי והגעתי והגעתי, כולם הסתערו, לקחו, גם נגמר האוכל בשוק. אומרת הגמרא, הלכה מרתא בת ביתוס, ולקחה עגלות, ולקחה חמורים, ועגלים, וסחבה את כל זהב שעלה בבית, כל הזהב. ואת כל הכספים והמטבעות והתכשיטים והאוצרות. והייתה הולכת ברחובה של שוק ומפזרת הכל ואומרת לי, מה לי הכסף והזהב הזה? מה לי הזהב והכסף והכל? אם יש לי אותו ואין לי מה לאכול. יש לי הכל, אבל אין לי מה לאכול. זרקה את הכל, אומרת הגמרא שזרקה הכל, יש מחלוקת? אומרת שבגמרא שדרכה על, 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 על צועה, דרכה על צועה והייתה היסטניסטית. ומרוב שדרכה על צועה והייתה היסטניסטית, נפטרה במקום. ויש סברה שנייה, שמרוב הרעב שהייתה, היה לה רעב גדול, היא ראתה תהנה יבשה על הרצפה, לקחה את התהנה ואכלה אותה, ואיך שאכלה אותה, הריח של התהנה היה כל כך מגעיל, שמתה מההיסטניסטיות שלה. מי זה התהנה הזו? היה את רבי צדוק בגמרא. רבי צדוק, 40 שנה לפני חורבן בית המקדש, 40 שנה לקח לעצמו תענית. יש מחלוקת למה, בין בגלל מה שהיה, בין שראה קדימה את מה שיהיה. מרוב התעניות, יש גם מחלוקת באיזה ימים על התענית, איך התענית, לא נכנס לכל הגמרא הזאת שם בהמשך של נונבב, אבל שם אומרת הגמרא שאותו רבי צדוק היה קדוש, ומרוב תעניות שהיה מתענה, הגוף שלו כבר היה שקוף, היה שלד עצמות שקוף, ומרוב שהיה מתענה, האוכל שהיה אוכל היה נראה דרך הגוף שלו, מה היה בולע. ואדם שמתענה, ידוע שפיו, השם ירחם, למה שאדם אוכל, גם אתם בבוקר, גם צחצחתם, לא צחצחתם, איך שאתה מכניס דבר מאכל, אתה משנה את טעם הפה. אתה גם מנקה איכשהו את השיניים ואת הלכלוך, זה נכנס ביחד עם האוכל, והאוכל שאתה אוכל, הוא גם מפריש ריח החוצה לפה. לכן שאדם אוכל שום שלא יתקרב אליי, אבל לא משנה, כן? אבל רק להבין את העניין, ו... רבי צדוק הקדוש, הוא מרוב התעניות היה לו ריח כל כך רע בפה, שהוא היה מסיים את התענית שלו, היה לוקח תהנה, ובגלל שהוא היה דקיק, רזה מאוד, וכבר ממש היה לו איברים, הוא לא יכל לאכול את התהנה, מה הוא עשה? הוא היה מוצץ את התהנה, ושהיה מסיים היה מניח. ואומרת הגמרא, שמרתא בת ביתוס לקחה את ה... תהנה מצוצה עם הריח של רבי צדוק ומהריח נפטרה. עכשיו, בשני הגמרות האלה, בשני הדרכים האלה בגמרה, באמת, הגמרה שואלת, מה, כל כך הרבה כסף, לא יכול לאכול, ומזה מתת? כן. שימו לב, בין אם זה צועה, צועה זה דבר שכבר לא ראוי לאכילה, ובין אם זה תהנה מצוצה שלא נשאר בכלום עם ריח, היא לא ראויה לאכילה. אומרת הגמרא שהאדם הוא כל כך גשמי, למרות שמרתא בת ביתוס בעלה היה קודש קודשים, אבל שאתה כל כך גשמי, אתה יכול להגיע למצב שהגשם הוא זה שיפיל אותך. מה יפיל אותה? הפחיתות הגשמית. אמא מחליפה לבן שלה את הטיטול. יש אמהות שלא יכולות להחליף לבן שלהם טיטול. למה? קשה להם להגיע לפחיתות גשמית. ואדם שקשה לו להגיע לפחיתות גשמית, הוא אדם מסוכן. אפילו לעצמו. לכן אומרת הגמרא, שאתה רואה עשיר שנפל, תעזור לו. כי הוא היה רגיל להיות למעלה בעשירות. עכשיו הוא בפחיתות כזו גשמית, שהוא יכול להתאבד, או שיכול פשוט לפגוע בעצמו, או שלעשות מעשים, שאולי היה עושה אותם לפני. לכן מרתא בת ביתוס, יש הרבה סודות בדבר. זה לא השיעור שלנו. הגמרא מסיקה מסקנה אחת. למה מרתא בת ביתוס בסוף נפטרה? כי היה לה כזו, כזו, כזו. היא הייתה אישה מאוד מיוחדת בתורה, מאוד צדקת, כי היא עזרה לישראל.
אבל אומרת הגמרא, למה נפטרה ממה שנפטרה? כי לא עזרה מספיק. אם היא הייתה עוזרת לפני עם הכסף שלה, היא הייתה דואגת שבשווקים המוכרים היו קונים, ואז היו מוכרים, והיו קונים עוד כדי למכור. מה היא עשתה? היא לא עזרה מספיק כדי שהקונים יקנו למכור, אז מרוב שלא היה כסף לקנות ולמכור, היו קונים מעט מוכרים, לא נשארים בלי כלום בסוף. ואם היא הייתה עוזרת די ממונה, ועושה מספיק מעשרות ועזרה וחסד וצדקה, היה לה הרי מלא כסף. אז היא הייתה עוזרת לאחרים. ברגע שאתה עוזר לאחרים, מה קורה? הם קונים אוכל, הם קונים מאכל, ושיש להם הרבה פתאום, הם גם עוזרים לאחרים. ואם השוק היה מתמלא בכספים של תרומה ועזרה של העשירה, אמרת בת ביתוס, אז השווקים היו מלאים באוכל. היה יותר לקנות, היה יותר למכור, היה יותר לייבא, היה יותר לשווק, ואז לא היה נגמר המאכל. אבל היא את ממונה שמרה. והיום הגיע שלא היה מה לקנות ועל הממון. אז אמרה, יש לי הרבה ממון והרבה כסף והרבה זהב, ויש לי הכל מהכל, אבל אין מה לאכול, אז מה זה שווה? קהל כזו של ירושלים. גמרא ראשונה שלמדנו, ראינו כמה יהודי צריך לרחם על אחרים. כמה יהודי צריך לשמוח ששמח לך, רע לו שרע לך, לעזור לך שחסר לך, וזה בעצם אריכות ימים. זה גמרא ראשונה שלמדנו. גמרא שנייה שלמדנו, לך עם אנשים מלפנים שורת הדין. הדור הזה מסכן. המצב במדינה גמור, בעייתי, אנשים פה גמורים. אנשים בפשיטות רגל. אנשים פה נשפחים, נגמרים, נרמסים. אנשים פה, השם ירחם, השם ירחם, השם ירחם, השם ירחם. אני אומר לכם, השם ירחם מה שאני רואה אנשים. אומר לך, בחיים שלי לא עשיתי, לא ידעתי מה זה עם הורים, הולך להמר כדי להביא פרנסה הביתה. ומרוב שרוצה להביא פרנסה הביתה דרך ההמורים, הוא נכנס למצב שבסוף הם מתאבדים, כי שם הם עוד יותר נופלים. אנשים שבחיים לא יודעו מה זה מלווה והלוואות בריבית. הולכים לקחת בריבית כסף, כי אין להם מה לאכול. אנשים שהגיעו למצב שגונבים אוכל מחנויות, הגענו למצב של שפל, שנכון, תיקוני הזוהר אומר שבדור האחרון מצב הפרנסה יהיה בעמק, בעומק של השפל, של השפל, ומשם תבוא הבחינה, שם יבוא הבירור מי הוא יהודי ומי הוא פוך מיהודי. מי הוא רחמן, מי הוא אכזר, מי הוא מטיב ומי מטיב לעצמו. זה הבחינה שלנו, במיוחד בתקופה שלנו. שנה אחרי שהתחילה הקורונה ולא הולכת להיגמר. נכנסה לעולם, במיוחד למדינה שלנו, ולא הולכת לצאת. זה רק ההתחלה של הקורונה. כי ברגע שכביכול פתחו ויהיה ויחסנו, יהיו מוטציות ווריאציות וכל מיני וריאנטיות. למה? זה נכנס וזה לא הולך לצאת בקרוב. אם לא נשתנה ולא נשנה, לא הולך להיות טוב יותר, בטח לא בקרוב. קהל קדוש, אם יש לכם, תעזרו לאחרים. שלח לחמך על פני המים. לך תעזור למי שצריך. לך תתמוך במי שאין לו. לך תמליך את ממונם של ישראל. כי מרתה בת ביתוס לא המליכה את הממון שלה. לכן לא נהנתה ממנו. ולסיום אומרת הגמרא, כל מי שאינו נותן חומש ומעשרות מכספיו, עתיד שלא יישארו לו בידיו. אומרת הגמרא, למה? כי מלח ממון חסר. אומרת הגמרא, כסף הוא כמו בשר. אם אתה לא ממליך אותו, אתה לא יכול ליהנות ממנו. ואיך ממליכים את האוכל, את הבשר על ידי מלח? ומהו מלח? אותיות לחם. מרתה ביקשה לחם. לחם לא היה. אומרת הגמרא בחידוש מטורף. למה היא ביקשה לחם? היא יכלה לבקש סטייק. היא יכלה לבקש אגוזים ובוטנים.
ביקשה לחם, מרתה בת ביתוס. זה שרית החידוש הזה בשבת, אני, הראש שלי, רק חיכיתי לשיעור היום. למה ביקשה לחם? אומרת הגמרא, כי לחם זה אותיות מלח. ברגע שלא המלכת את הכסף שלך, לא הפרשת מעשרות וחומש, לא תהני מכל כספך, בסוף תזרקי אותו, לא יהיה מה לאכול. למה? את ביקשת לחם, ולא היה. זה כמו שיש לך מלא בשר, אבל את יהודייה. אם לא המלכת והכשרת אותו, הבשר עדיין אסור לאכילה. לכן שאדם ממליך את מאכליו, הוא מכשיר אותם. הוא מוציא מהם את הדם האסור, והוא משאיר את הבשר המותר. אתה רוצה להכשיר את הכסף שלך? תן חומש מעשר ממנו. ובזה מה ששלך יישאר שלך. ומה שלא שלך יצא ממך. כי בסוף עתידים ישראל לשפוך דמים. איזה דמים? אותם דמים שלא יסרו ולא עשו חומש מכספם. מהכסף שלך לא עשת חומש, זה יצא ממך. זה יצא ממך. כי ישראל מחויבים במעשרות. אז אתה רואה שמישהו טוב לו? שמח. אתה רואה שמישהו רע לו? פקה איתו. אתה רואה שיש פה דין קשה. אתה רואה פה שיש פה אנשים מסכנים. כולם בנפש לא שלמים, לא בריאים. אתה רואה לפעמים שמעת הדין. מסכנים, מסכנים. תרחם. בזכותך ירדו גשמים, בזכותך יצא כל המחלה הזאת מהעולם הזה. בזכותך יבוא משיח. השלב הבא זה רק משיח. אני לא רואה עוד שלב הבא, עוד שלב אחר. אתה יש לך כסף? אתה רואה, אתה יודע שיש אנשים שהם צריכים עזרה? תעזור להם, תמליך את הכסף שלך. הרי ידוע שברגע שאדם נותן, הוא לוקח. תן, אתה תיקח. שלא נשאר חייב. תן, תיקח. נתן, זה אותיות שתכתוב נתן, יצא לך נתן גם בחזרה. ונתנו, יצא לך ונתנו בחזרה. את האותיות שתכתוב ככה, גם הפוך תקרא אותם, זה אותו דבר. למה? שאתה נותן, אתה מקבל. אל תיקח מה שלא שלך. אל תיגע במה שלא שלך. אל תפגע בפרנסה של אחרים. אל תצער אחרים. אל תשמח בצער של אחרים. אל תסיק מסקנות ותהיה חכם גדול ממה שנראה לך שאתה מבין ויודע. אתה לא יודע כלום. כי גם אמת זה לשון הרע. ועל לשון הרע נהרגים ילדים. נקברים ילדים. משה רבנו יושב באוהל. נכנסת אישה אליו, בוכה. שלום בית, נשואה. שלום בית. יוצאת האישה מאוהל מבסוטית. מסדרת ככה את עצמה, מבסוטית. מה אמרו, מה אמרו, מה אמרו תושבי, מה אמרו כולם, מה אמרו? אם נכנסה בוכה ויצאה מבסוטית, כנראה שמשה, השתבח שמו משה הזה, השובב. שובב, משה. ראינו את האוהל, היה באוהל, שעה, שעתיים, משה הזה. הלכו, הוציאו שמוע על משה רבנו שהיה אשת איש. עשה מעשה שלא יעשה. אומרת התורה, ומי היה באוהל? היה יהושע בן נון איתו ביחד. ויהושע בן נון מעיד על משה רבנו ששימח אותה בדברים ועשה לה שלום בבית עם בעלה. והלכה עם תקווה ואמונה שיהיה לה טוב בבית למרות כל המשבר שחוותה. משה נשאר? חי וקיים. יהושע בן נון העביר תורה לישראל? משה ליהושע, יהושע לסקני, סקני, נכון? ומי נבלע באדמה? כל מי שפתח את פיו על משה רבנו, כולל ילדים שלא חתו מעולם. אומרת הגמרא, ילדים טהורים שאינם ידעו טעם של חטא, נקברו ונבלעו באדמה. למה? שפתחו פיהם, שהוריהם פתחו פיהם על משה רבנו. מה אתה צריך את זה? ראית? שתוק, מה אתה צריך את זה? ואתה עוד לא ראית, אין לך עובדה בכלל. לא, אני משער, זה נראה לא טוב. לך זה נראה, כי אתה כזה. אתם רוצים רפואה? רחמו על אחרים. רוצים אריכות ימים? רחמו על אחרים. רוצים שיהיה לכם ברכה בכסף? תמליכו אותו. רוצים שהכסף שלכם יהיה שווה, לחם? לחם זה מסביע. תמליכו אותו. תרחמו על ישראל. בכסף מגלים מי אתה. בכסף מגלים תרחמן או אכזר. ולצערי, לצערי, יש לי הרבה חברים בעלי עולמות. אני אוהב אותם, חברים שלי. יש לי הרבה חברים זמרים,
אמרתי עכשיו בדרך, רגע לפני שלומי הגיע, דיברתי ושאמרתי, אתה שמת לב? אמר לי פה איזה מישהו, גוי, שם שמור אותו. אמר לי ככה, שמת לב? הוא התחיל שאומר לי, וואלה, זה נכון. סופרמרקטים עובדים, סופר פארם עובדים. רוב מי שנסגר זה חנויות של בגדים, ששם זה כל מיני דברים שבאמת, אתה יודע, אתה מסתכל על זה, אתה אומר, בוא הנה, תראה מי נפגע. מי שכביכול איפשהו גם פגע. כביכול, לא כולם, זה בעמך כולם צדיקים. לא בכוונה עושים, עם ישראל קדוש. מהמקומות שהקדוש בחור היה בוכה חופי ים, בריכות, אולמות אירועים, מסעדות מסוימים, פאבים, דיסקוטקים, ברים, סיבות. אלה נסגרו ונפגעו הכי הרבה. כל היתר כמעט ולא נפגעו. אם לא נפתח את העיניים עכשיו, הגל הבא, הסבב הבא, המוטציוני הבא, יהיה הרבה יותר גרוע מזה שהיה. זה רק הולך ונהיה יותר חמור. לדעתי זה הולך להיות, הלוואי ואני טועה. אני בהתחלה הייתי אופטימי. האופטימיות כבר עברה לי מזמן. ירושלים, ליאור אהוב שלי, תודה על הזמנת השיעור. תודה שהזמנת אותנו, תודה שבזכותך עם ישראל שמע עוד שיעור תורה, לא ממני. אני רק העברתי כצינור ממה שכתוב בגמרא והתורה הקדושה. מקווה שהתחזקנו בעזרת השם. מקווה שהשיעור היה ככה לליבנו, על ליבנו, לעתיד שלנו של ילדינו לעולם ועד, אמן ואמן. אני מודה לליאור אהוב שלי שהזמין את השיעור פה, הרבו כמוך, שמארגנים, מזמינים שיעורים, כל המערך שיש פה, זה בזכות אנשים טובים והלב שלך הטוב. השם יברך אותך, שבעזרת השם השיעור יהיה ויתקיים בך, ובכל ישראל, ויהיה כספנו וזרנו, קודש, שתבח שמו, שיהיה בעזרת השם רפואה וחיים לילדה, ובעזרת השם שתמיד תמיד כל מה שנעשה קדושה בטהרה נעשה. השם יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות. כל אשר תעשו תצליחו, יהיה רפואה לאבא, ויהיה בעזרת השם בבית הזה ישמע כל ששון וכל שמחה. שתמיד תמיד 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 בעזרת השם נהיה מאלה ששמחים בקדושה ובטהרה מעתה ועד עולם, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033 או ב-054-556-6028 או ב-050-63-22263. אני מודה לכל מי שתומך בארגון שלנו, עוזר לנו, שבאמת, באמת, באמת, לעולם לא ביקשנו, אבל יש אנשים טובים שבאים ועוזרים כדי שנמשיך להגדיל תורה ולהדיר. ואני מודה לכל אחד ואחד שנותן, נתן, ובאמת, באמת חלק מהמערך המיוחד הזה שלנו, שיוצא יום-יום לשיעורים ולהזכרות ומקומות של לשמח חבלים ולשמח עצובים, וזה הכל בזכות אנשים טובים שהם חלק מאיתנו. אני מודה לכם שאתם קיימים. ממני, מכל ליבי, בתקופה הקשה הזו, שכביכול עכשיו טיפה מקלים עלינו, רגע לפני שלדעתי שוב סוגרים אותנו, וסוגרים בגדול, והולכים לעשות פה דברים שהלוואי ואני טועה. אבל דווקא ברגע הזה זה המבחן של כולנו. זה הבירור של כולנו. זה הרגע שבוחנים אותנו, ומי ייתן לעבור את המבחן הזה בהצלחה רבה, בקדושה ובטהרה מעתה ועד עולם. אמן ואמן. קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם, שמעתם, ומקווה גם שנקיים. ירושלים, עיר הקודש, עיר הבירה, אשרף שדונלד, וואלה, דונלד הזה דה לך. מי שאוהב יהודים, בסופו של דבר מאנשים אותו. מי ששונא אותו, ממליכים אותו. לצערי זה כאן, אפילו כאן, יותר מזה, הכי כאן, נהיינו כאלה. מי שאוהב יהדות, מפילים אותו. מי ששונא יהדות, ממליכים אותו. ואנחנו נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו לעד, לעולמי עולמים, אמן ואמן. קהל קדוש, עיר הקודש, בירת ישראל, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.